מאגר שאלות לחשמלאי מוסמך, מעגלים בזרם ישר. שאלה מספר 2. נתון מעגל חשמלי, ונתון גם שמפל המתח על נגד R3 הוא 100 וולט. ההספק של נגד R3 הוא 5 וואט. מבקשים לחשב א' את התנגדות הנגד R3, מפל המתח על נגד R4 ועל נגד R5, כוח אלקטרומניע E, ובסעיף ד' את ההספק הכללי שמספק המקור מתח. נפתור את התרגיל. ראשית נסרטט מעגל והנתונים של השאלה עליו. הנתונים של השאלה הם 100 וולט, מסומנים בכיוון נגד כיוון הזרם, מכיוון שהזרם יוצא מהפלוס, הוא חייב לרדת בענף של R3 למטה, מפל המתח של 100 וולט יהיה למעלה, וההספק הוא 5 וואט. נחשב תחילה את התנגדות R3. כדי לחשב את התנגדות R3 נשתמש בנוסחה P3 שווה ל-V3 בריבוע חלקי R3. נחלץ את R3, R3 שווה ל-V3 בריבוע חלקי P3. נציב את הנתונים. נתון לנו V3 100 וולט וההספק P3 5 וואט. נעשה את החישוב, נקבל 2000 אום. בסעיף ב' מבקשים לחשב את המפל מתח על נגד R4 ועל נגד R5. אנחנו רואים מהסרטוט שהמפל המתח של R4 ו-R5 ביחד יהיו שווים למפל מתח על נגד R3, וזה נתון לנו כ-100 וולט. נסרטט את המעגל שקיבלנו. יש לנו 100 וולט שמחובר לשני הנגדים R4 ו-R5, לכן שני הנגדים בטור, ולכן גם יש כלל מחלק מתח. לפי כלל מחלק מתח, VR4 יהיה שווה למתח על שני הנגדים, שזה V3, כפול הנגד שעליו מחפשים את המתח, חלקי סכום הנגדים. נציב את המספרים. V3, 100 וולט, R4, 30 אום, חלקי R4, 30 אום, ועוד R5, 20 אום. נעשה את החישוב ונקבל ש-VR4 יהיה שווה ל-60 וולט. לפי חוק המתחים, VR5 חייב להיות ההפרש בין המתח על שני נגדים פחות המתח על R4, ולכן VR5 שווה ל-V3 פחות V4. נציב את המספרים. V3, 100 וולט, V4, 60 וולט, מצאנו בסעיף הקודם, ולכן ביחד זה ייתן לנו ש-VR5 שווה ל-40 וולט. בסעיף ג' מבקשים לחשב את הכוח אלקטרומניע E. R1-2 שווה ל-R1 ועוד R2. כלומר, 50 אום ועוד 30 ייתן לנו סך הכל 80 אום. R4-5 שווה ל-R4 ועוד R5. כלומר, 30 ועוד 20 ייתן לנו 50 אום. מכאן נוכל לחשב את I4-5. I4-5 שווה למתח השני נגדים, חלקי ההתנגדות של שני נגדים. ההתנגדות של שני נגדים, ראינו בסעיף קודם, שווה ל-100 וולט שהם V3, חלקי R4-5 שחישבנו כרגע 50 אום. ולכן I4-5 יהיה שווה ל-2 אמפר. I3 שווה למתח של נגד R3, חלקי ההתנגדות שלו. המתח נתון לנו 100 וולט, וההתנגדות חישבנו בסעיף א' 2000 אום. לכן I3 יהיה שווה ל-0.05 אמפר. I של הנגד 1 ו-2, הוא בעצם גם I-total, יהיה שווה לסכום הזרמים I4-5 ועוד I3. נציב את הנתונים שחישבנו, I4-5 2 אמפר, ו-I3 0.05 אמפר, ייתן לנו סך הכל I-total של 2.05 אמפר. עכשיו, לאחר שיש לנו את הזרם הכללי, נוכל לסרטט מעגל שווה ערך לחישוב. אנחנו צריכים לחשב את המתח V1-2. V1-2 יהיה שווה לזרם דרכם כפול ההתנגדות. הזרם חישבנו שזה I-total,
כפול ההתנגדות 80 אום, ייתן לנו ש-V1-2 יהיה שווה ל-164 וולט. המתח הכללי E יהיה שווה בספירת מתחים מהזנב לראש, במסלול שבחרנו, במקרה זה בחרתי מסלול V3 ו-V1-2, V1-2 164 וולט, ו-V3 נתנו לנו 100 וולט, ולכן בסך הכל יהיה 264 וולט. בסעיף ד' מבקשים לחשב את ההספק הכללי שמספק המקור. ההספק של המקור שווה למתח שלו כפול I-total, המתח חישבנו 264 וולט, והזרם I-total 2.05 אמפר, ולכן ההספק שמספק המקור יהיה שווה ל-541.2 וואט. וזה בעצם סוף התרגיל.